שלום עליכם חברים יקרים, שמח מאוד כבר לעמוד שבוע בתפקיד המאתגר והאחראי כל כך להיות זה שהוא שליח ציבור של כל כך הרבה תלמידים, כל כך הרבה בוגרים, כל כך הרבה אנשים שצמאים לתורה וצמאים לרוח, אשתדל לעשות אותו כמיטב יכולתנו ומתוך כך באמת ננסה לגעת בפרשת השבוע היקרה שלנו, פרשת תצווה. פרשה ששמו של משה רבנו לא מוזכר בה, פרשה שעוסקת, מתחילה במילה תצווה, בציווי האלוקי למשה, והיא עוסקת בשלושה נושאים מרכזיים. הנושא הראשון שתופס את שני הפסוקים הראשונים זה הדלקת הנרות במנורה, אחר כך היא עוסקת באיך מכשירים את הכהנים לעבודתם, בגדי הכהונה, האפוד והחושן וההכנה שלהם להיות בבית המקדש, ומסתיימת במזבח הקטורת. יש לפרשה הזאת, למרות שהיא עוסקת במשכן שלא קיים היום, למרות שהיא עוסקת בכלים שלא קיימים כבר היום, בעזרת השם שבקרוב יהיו לנו מחדש, אבל יש לה, למרות שזה לא קיים היום, יש לזה המון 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 רלוונטיות לחיים שלנו. פרשה פותחת בציווי, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. בבית המקדש יש נר תמיד, יש נר שתמיד דולק, האור של הנשמה, האור של התורה, האור של הקדושה, זה אור שאיתו צריך להתחיל הכל הכל וממנו להגיע לכל דבר אחר בחיים. להתחיל עם אור התורה, עם אור הקדושה, זה שני הפסוקים הראשונים של הפרשה שנותנים לנו את הכיוון, להתחיל את חיינו הרוחניים מתוך אור, כל הזמן להתחבר לאור התמידי הזה. אחר כך אנחנו עוברים לבגדי כהונה, בגדי כהונה. הכהן האדיוט לובש בגדים לבנים פשוטים. הכהן הגדול לובש בגדים יפים, ססגוניים, עם זהב, מעיל תכלת, עם פעמונים, יופי, לכבוד ולתפארת. כך התורה אומרת, התורה מתארת את הבגדים, את היופי של הבגדים. היופי הוא לא דבר שלילי. היופי כשהוא מחובר לקודש, כשהוא מחובר לתורה, כשהוא מחובר לטהרה, כשהוא מחובר ליראת שמיים, הוא דבר נפלא, הוא דבר נפלא וטוב. אנחנו לא בוחלים חס ושלום בחיים המעשיים, אנחנו שמחים ואוהבים את החיים המעשיים, אבל כשהם מתחברים לקודש, מראהו של הכהן הגדול הוא מראה שמפעים כל מי שרואה אותו, כי כך צריך להיות, כך צריך להיראות, כמו שאתם חיילים יקרים נמצאים עם המדים, מדי א', מגועצים, הולכים איתם ברחוב, זה נותן גאווה, זה נותן גאווה, אני חייל עם כומתה כזאת, עם דרגות כאלה, זה נותן לי את ההילה וההדר. אותו דבר בבית המקדש, כלי המקדש מאוד יפים. בית המקדש, מי שלא ראה, בית המקדש לא ראה מקום יפה מימיו. הבגדים מאוד מאוד יפים, כי הם מסמלים את זה שהיופי, כשהוא נלווה לעבודת השם, נלווה למקומות הטובים, הוא דבר נפלא וטוב. שני בגדים צריכים להיות על הכהן הגדול תמיד. הציץ והחושן. הציץ והיה על מצחו תמיד, והחושן והיה על לב הארון תמיד. מדוע? מכיוון ששני איברים יש באדם, המוח והלב, שאם אנחנו נייחד אותם לריבונו של עולם, אם אנחנו תמיד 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 נדע מה השאיפות שלנו, לאן אנחנו רוצים, המוח שלנו יהיה שם, והלב שלנו ילך גם אחרי זה, אז אנחנו תמיד מחוברים. לכן גם לנו, שאיננו בבית המקדש, יש לנו את מצוות התפילין על המוח, ועל הלב, כנגד המוח וכנגד הלב, כדי שכל הזמן ליבנו ומוחנו יחשבו, המוח יחשוב מחשבות טובות והלב ירצה וירגיש רצונות טובים. הפרשה מסתיימת בקטורת. הכהן הגדול נכנס פעם בשנה לבית המקדש, לקודש הקודשים עם הקטורת. הקטורת זה מסמל את הריח. הקטורת עם ריח מאוד טוב. גם הריח, שזה כביכול הנהג השמית, היא מחוברת לקודש. אני חושב שזה החינוך שאליו אנחנו מחנכים בבית מדרשנו. אנחנו יוצאים מבית המדרש אל חיי המעשה ורואים ערך גדול בחיי המעשה. רואים את חיי המעשה כחיים שאינם מנותקים מבית המדרש. לא הריח ולא היופי ולא החיים הגשמיים והמעשיים אינם מנותקים מבית המדרש, אלא הם שייכים, הם חלק בלתי נפרד. ואתם מוגרים יקרים שבכל מקום בארץ ובעולם מקדשים שם שמיים ולוקחים את מה שנאמר בבית המדרש, לוקחים את אור המנורה ומביאים אותו. אל הכלים, ואל הבגדים, ואל החיצוניות, ואל הריע, אל כל מקומות העולם הזה, מביאים את אור המנורה ומאירים את העולם הזה. כך אנחנו,
כך דרכנו, אנחנו מאמינים בדרך הזאת, הולכים בה ורואים בה ברכה גדולה במשך 26 שנה. בעזרת השם שכך נמשיך להאיר את האור הנורא הגדול לתוך עולם המעשה ולתוך החיים המעשיים שלנו. שבת שלום ושבוע טוב.